דברים שאני ממליצה להם לבנות עם פיצונים. עם אקנה, דברים, אני עברתי את זה גם בנות, אני עברתי את זה, אני לא רוצה בכלל לראות לכם תמונה שלי. וזה כאילו הזה שלי החדש, כאילו, שפשוט לקח לי חודש לשקם אותו מחדש, רק חודש. אני משחקת עם זייטים שלהם. דבר ראשון, סרבה. אני הייתי משתמשת לפיצונים, היום אני משתמשת בזה, כאילו לאור רגיל. זה פצצות עולם, אני יודעת, סרבה קצת יקר, אבל זה שווה את זה. זה שווה את כל... תקנו לי פיצונים, תלכו למחיר, תגידו לה, אני רוצה סרבה של פיצונים, היא תביא לך, סבבה? את זה אתם פשוט נוקחים, לא שואלים בכלל את אף אחד, פשוט נוקחים כזה. זה המחיר ה-85.90 ועוד משהו. אני יודעת, כל הזמן שאני אומר לכם מקרים, אבל הם שווים את הדבר הזה. זה, אוקיי, אני ממליצה לכם דווקא על זה, יש מלא סוגים, אבל אני ממליצה לכם דווקא על זה ככה, זה נראה בעיקרון, יש לזה מין דבר כזה. אתם שמים על פיצון והוא פשוט שמים אותו בערך שאתם הולכים שעות, תשימו אותו, ובבוקר תורידו אותו. וזה פשוט מוריד לכם את הפיצונים כאילו מהמקום, בעיקרון. ואני מצא לכם דווקא על זה, יש עוד מלא סוגים חלקות כאילו. ואני מצא לכם דווקא על זה, כי יש לזה כאילו מלא דברים טובים לפנים, ואני יודעת, אני רק ילדה ואני ממליצה על דברים, אבל יש, אני ממליצה על זה. ופשוט עושים את זה בלילה וזה. עוד משהו, כל בוקר בערך שימו רטיות עיניים בשביל להרגיש יותר אסתטית. מה זאת אומרת יותר אסתטית? יותר נקייה, יותר זה גם מוריד לכם כאילו, אני שמה את זה כאילו כל בוקר. וזה התוצאות חברים, זה התוצאות, סבבה? ואם אתם רוצים עוד המלצות, תרשמו לי. וצלמו מסך, צלמו ביוש. תודה, אני אוהבת אתכם.